תודה שבאתם. כפי שאתם רואים על הכותרת, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אני רוצה להגיד שהרעיון הזה מביא אותנו למסע אל האסתטיקה. בעצם אפשר להסביר את הציווי הזאת לגבי נרות חנוכה כציווי לחוות את החוויה האסתטית. אז בואו נתחיל. קודם כל, יש שתי ברכות שאנחנו אומרים כשאנחנו מדליקים את הנרות. אחד זה להדליק נר חנוכה, והשני זה על הניסים ועל הנפלאות וכולי. עכשיו, שתי הברכות האלו מתקשרות לשתי המשפטים הבאים והנרות הללו מדליקים. בעצם אפשר לראות את זה בצבעים, שהראשון להדליק נר חנוכה זה על הנר בעצמו, לא על שום דבר אחר, וזה מתקשר לפסוק השני, שאומר, בכל שמונת ימי חנוכה, הנרות הללו קודשים, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותן בלבד. זאת אומרת שהמשפט הזה מתקשר למשפט הזה, ומצביע על הרעיון שיש איזושהי קדושה אינהרנטית לנרות. מצד שני, הברכה השנייה, שעל הניסים מתקשר למשפט כאן בקטע השנייה שאנחנו אומרים על הנרות הללו, על הניסים ועל התשועות. זאת אומרת, יש איזה מין סמליות שאנחנו מודים, זה מסמל את הניצחון, זה מסמל את כל ההיסטוריה מאחורי החג של חנוכה. עכשיו, זה מביא אותנו לכמה שאלות. קודם כל, למה שניהם? ועוד יותר קשה לי, זה השאלה שהתחלתי עם הכותרת, למה יש איזשהו איסור להשתמש בהם? מה אכפת לך? אני משתמש בזה. משתמשים בנרות שבת? מה הבעיה להשתמש בנרות חנוכה? וגם, אנחנו לא רק שאסור להשתמש בהם, אלא אנחנו חייבים לראות אותם. ואיך הראייה הזאת מביא אותי להודות להשם? אני הייתי אומר שעל הניסים מביא אותי להודות לו. מה הקטע של לראות אתם ולהודות להשם? אז אלו השאלות שאני רוצה לנסות לענות עליהם. קודם כל, בואו נתחיל עם הגמרא, איפה שזה מתחיל, הרעיון הזה של להשתמש בהם או לא להשתמש בהם. בעצם הגמרא היא קצת מסובכת עם העמדות האלו, אני אסביר את זה בלי לקרוא בפנים. בגדול יש שתי עמדות. אנחנו שוב פעם מדברים במסכת שבת, אז אנחנו מדברים קודם כל על ענייני שבת. זה מתחיל עם הרעיון של נרות שבת, שבנרות שבת יש הסכמה רחבה שחייבים להשתמש בשמנים טובים ופתילים טובים, על מנת שתוך כדי שבת, כשאתה כן משתמש בנרות שבת, לקרוא, לאכול, לא יודע מה, אז אתה לא רוצה, אנחנו לא רוצים שתתעסק בהם לשפר את האור. אז אם אתה משתמש בשמנים טובים ופתילים טובים, אז האור ממשיך ואתה לא צריך לגעת בזה. אז בשבת, בנרות שבת, אתה חייב שמנים טובים, פתילים טובים, על מנת שאתה לא מתעסק. יופי. עכשיו הגמרא בא ואומר, אז מה לגבי נרות חנוכה בשבת? האם אנחנו חייבים את השמנים הטובים האלו על מנת שלא נתעסק בהם, כמו העניין של נרות שבת? אז יש שתי עמדות פה. יש את העמדה של רב הונה, ורב הונה אומר, מותר להשתמש לאורה של נר חנוכה. אז הוא מביא את הרעיון הזה שאפשר להשתמש, לא מה שקראנו עכשיו בברכה. הוא מביא את הרעיון ההפוכה, שבעצם אומר, אתה יכול להשתמש בהם, בגלל שאני מחייב אותך להשתמש בשמנים טובים ופתילים טובים. הוא מחייב נרות חנוכה כמו בנרות שבת, שניהם חייבים שמנים טובים, פתילים טובים, בגלל שבשניהם אתה יכול להשתמש בהם. לעומתו, אמר רב, רב אומר, אסור להשתמש לאורה של נר של חנוכה, ואז זה בעצם תומך ברעיון שלו, שהוא אומר, אתה לא חייב שמנים טובים לנרות חנוכה, בגלל שלא מעניין אותנו, אתה לא הולך להשתמש בנרות האלו. אז אם אתה לא הולך להשתמש בהם, אז אתה לא הולך להתעסק בהם, ואז זה, מזה נובע את העמדה שלו שאסור להשתמש בהם. זאת אומרת,
זה הסיבה שזה קצת מסובך עם הגמרא, זה הפוך, הם פשוט לומדים את העמדה של שניהם על ידי העמדה שלהם לגבי שמנים לנרות חנוכה בשבת. אבל בסופו של דבר אנחנו לומדים איזושהי לוגיקת הגמרא, את העמדות מתוך הלוגיקה, ולא לומדים בעצם למה. יש את שתי העמדות האלו, בסופו של דבר אנחנו יודעים שפוסקים הלכה לפי רב, שאסור לנו להשתמש לאורה, אבל הגמרא עם כל הדיוקים ודקדוקים והתעסקות פה בלוגיקה, היא לא אומרת לנו למה. להבין למה אסור להשתמש, אנחנו צריכים להגיע לראשונים. והראשונים דנים על הציווי של רב שאנחנו פוסקים להלכה, אסור להשתמש לאורה של נר של חנוכה, הם נותנים שתי סיבות. מחלוקת. רש"י והראש אומרים זה בגלל פרסומי ניסה, שיהא ניכר שהוא נר מצווה. הראש אומר, אתה צריך להדליק, אסור להשתמש לאורה, היינו דווקא תשמיש קבוע, הרואה, אומר לשם תשמיש זה הדליק ולא לשם מצווה. מה שרש"י והראש מסבירים פה, אם מישהו רואה אותי קורא ספר ליד החנוכיה, אז הם אומרים, הוא הדליק הנרות האלו על מנת שהוא יכול לקרוא, ואז הם לא מבינים שלא הדלקתי אותם לפרסומי ניסה. אז זאת הסיבה שאסור לנו להשתמש בנרות, בגלל שזה יבלבל את כולם שמסתכלים ולא מבינים שהדלקנו אותם לשם פרסום הנס. מצד שני, יש את הריף והרשב"א והבעל מאור, שכולם אומרים, לא, זה לא בגלל פרסומי ניסה, זה בגלל הקדושה האינהרנטית. הם לומדים את זה מהמנורה של בית המקדש. הר"ן אומר, דכיוון שעל ידי נס חנוכה נעשה במנורה תקנוה ועשוה, למנורה שאין משתמשים בה כלל. זאת אומרת, כמו שיש את המנורה בבית המקדש שהיא קדושה ויש קדושה אינהרנטית ואסור להשתמש בזה בשום פנים ואופן, אז אותם הלכות שייכות גם לנר חנוכה. גם הרשב"א אומר שנעשה מנורה תקנו והלקח עשוה כמנורה שאסור להשתמש בה לאורה. אז יש לנו כביכול מחלוקת שאומר, לא, אנחנו מדליקים את הנרות לשם פרסומי ניסה, וזו הסיבה שאסור להשתמש, בגלל שאנשים יתבלבלו. ויש את אלו שאומרים, לא, אסור להשתמש בזה, בגלל שזה קדושה אינהרנטית, כמו הקדושה של מנורת בית המקדש. אני רוצה להציע פה שאין מחלוקת בכלל. זה לא מחלוקת. זה פשוט שתי גישות שונות למצווה שמקבילות לשתי הברכות, לשתי הקטעים. אם אנחנו קראנו שעל הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות וכולי, כל הקטע הזה, הברכה והקטע המסבירה, זה בדיוק כמו הגישה של רש"י והראש, הגישה של פרסומי ניסה, שמדליקים את הנרות על מנת לפרסם את הנס. אבל יש עוד ברכה ועוד הסבר שאומר אנחנו פשוט מדליקים את הנר, להדליק נר חנוכה. ובזה אין לנו רשות להשתמש בהן, אלא לראותן בלבד. הם, יש להם קדושה אינהרנטית, לא נוגעים, לא עושים, שום דבר. מדליקים אותם לשם הדלקת נרות כמו בבית המקדש. אז אני אומר, שתי ההסברים על למה יש את האיסור של להשתמש, בעצם עולים בקנה אחד עם שתי הברכות ושתי הקטעים. וזה עדיין לא מסביר לנו מספיק לגבי האיסור להשתמש. אז כדאי להבין עד כמה אסור להשתמש. השולחן ערוך אומר, אסור להשתמש בנר חנוכה אפילו תשמיש של קדושה, שום דבר, לא משתמשים בזה. כגון ללמוד לאורה אסור. והמגן אברהם מסביר שאפילו אסור לאכול אצלו. כל תשמיש אסור וכך היא נהוג, זאת המנהג שלנו. זה המנהג שלנו, אבל הרדווה לוקח את זה אפילו עוד צד. הוא אומר, כדי שלא ישתמש לאור נר חנוכה, כלל אפילו לסוח, אסור לדבר.
אתה אמור לשבת שם בשקט. וכן היה אסור מורי, אוסר מורי הרב זל, לשום אדם לדבר עם חברו בפתח לאור הנר חנוכה. זה, אני חייב להגיד, זה לא כולם הולכים לפי זה, אבל זה כאילו הגזמה שאומר לנו, דרשני, למה? למה עד כדי כך אסור להשתמש באורה של הנרות חנוכה? וזה מביא אותנו לאסתטיקה. באסתטיקה יש שני צדדים, יש צד אחד מאוד מאוד שלילי. כאילו הרב סולובייצ'יק מסביר, החטא הראשון, ובעצם כל חטא שבעולם יום יום, מה שהביא לנפילת האדם הוא העדפה שנתן לחושני, למענג ולמסביע הרצון, על פני האמת, הן במישור האינטלקטואלי, והן במישור האתי. מה שהוא אומר פה, שכמו שאדם וחווה ראו ונתנו את העיניים למשוך אותם, אז זה בעצם האסתטיקה. אנחנו, אם אנחנו מובלים על ידי מה שנראה טוב ונרגש טוב, אז אנחנו נופלים. אבל תראו, הוא לא שולל את האסתטיקה, הוא רק אומר, העדפה של האסתטיקה מעל האמת, בין במישור האינטלקטואלי, אז פה הוא אומר, אנחנו צריכים להבין ולעשות מה שנכון לפי השכר שלנו, וגם במישור האתי ומוסרי, מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, מה זה טוב ומה זה רע. שתי הדברים האלו, שני המישורים האלו צריכים להוביל אותנו, אבל זה לא שולל את המישור של האסתטית. וזה הוא מסביר שיש ערך לאסתטית. זה לא משהו צדדי, אלא אומר, האלוהים איננו פונה אל האדם רק באמצעות השכל, ולא רק באמצעות האתוס. זאת אומרת, זה לא רק העניין השכלי שאתה מבין דברים, ולא מבחינת המוסרי שאתה עושה את הטוב והרע. זה ברור שאתה מייצר קשר לקדוש ברוך הוא על ידי הדברים האלו. אבל הוא אומר, הוא ממשיך, אלא גם באמצעות האסתטיקה, היא התפיסה הבלתי אמצעית של המציאות היפה והנשגב. אז, או נשגבת. אז בעצם משהו מנסה להגיד פה, יש דרכים ליצור קשר עם השם, והאסתטיקה זה חלק מזה. נכון, זה מביא לנפילה, אבל זה בגלל שאתה שם את זה מעל. ואז הוא אומר פה עוד יותר, רק באמצעות יצירת קשר עם היפה, והנשגב, יכול האדם לתפוס את האלוקים. אתה יכול להרגיש אותו, אתה לחוש אותו, במקום להשיגו בשכלו על ידי ההבנה. אז פה הוא אומר, לא רק שיש מקום לאסתטיקה, אלא יש לו מקום מיוחד, מקום חיוני. אתה חייב להשתמש באסתטיקה, אתה צריך לשים בפרופורציה, אבל זה לא משהו אם אתה רוצה אז אפשר, זה לא משהו מותר בדיעבד, זה חייב לכתחילה, אבל עדיין לשים בסדר עדיפויות הנכונות. אז שוב פעם, הוא אומר שיש מקום להשתמש באסתטיקה ליד ההבנה. שוב פעם, ההבנה של האמת, המוסרי והשכלי גוברים, אבל שניהם, הם שניהם במקביל גישות לקדוש ברוך הוא. וזה מביא אותנו שוב פעם לאסתטיקה. קאנט הסביר מה זה התחושה האסתטית, איך אתה נהנה מהאסתטיקה. אז אני מסביר את זה, והסברתי את זה בכמה וכמה שיעורים, אבל זה חשוב לחזור על זה פה בהקשר של נרות חנוכה. קאנט מסביר שאיך אתה נהנה מהדברים אסתטיים. אז הוא אומר, התחושה התאורה של אסתטיקה באה כשאתה ניגש למשהו שאין מסרים, שאין מילים, שלא מנסה להגיד לך משהו באופן בולט. אלא אתה ניגש כמו לאומנות מופשטת של ג'קסון פולק, מה שאנחנו מסתכלים עליו, ואין פה מסרים בולטים, אין משהו מובן כאן, אלא אתה ניגש לזה,
ואתה מנסה להבין מה הוא רוצה ממני, מה זה אומר לי. ואז אתה מפעיל את הדמיון, והדמיון מעלה איזשהו רעיון לתבונה. וזה באנגלית נקרא the free play of faculties between the imagination and the cognition. ושניהם עובדים ביחד, התבונה והדמיון. והדמיון מעלה רעיון פה ואומר, אני לא יודע, אולי זה חתול? ואז התבונה אומר, לא, מה פתאום, זה לא חתול, תנסה שוב. אז הדמיון מנסה שוב, והתבונה מנסה להבין ולשפוט, והוא שופט שוב פעם וחוזר, וכל המשחק הזה בין היכולות השכליות נותן לך הרגשה אסתטית. אתה נהנה מכל המשחק הזה. אבל זה חייב להיות כשאתה ניגש למשהו שאין לו איזושהי הבנה בולטת, כמו שאמרתי. וזה מביא אותנו בחזרה לנרות חנוכה, כי אנחנו נהנים מהלהבה, מהנר, שזה משהו שמשתנה כל הזמן, ואין לו מסר מיוחד, זה פשוט להבות. גם האומנים אומרים שזה מקשר אותך לשמימיות, וגם המדענים, מייקל פרדיי, אמר באחד ההרצאות שלו ב-1860, הוא אומר, יש לך להבת הנר, את היופי הנוצץ של זהב וכסף, ואת הברק הגבוהה עוד יותר של התכשיטים, כמו האודם והיהלום. אבל אף אחד מאלה אינו מתחרה בזוהר וביופי של הלהבה. איזה יהלום יכול לזרוח כמו להבה? אז הוא אפילו בתור מדען מרגיש ומבין וחש ביופי של הלהבה. גם חייב להוסיף שהוא גם מתאר את הדבר או הפן המדהים של להבה, שהוא אומר, בתוך להבה אתה יכול לראות את כל כללי חוקי הפיזיקה. אין דבר כזה שיש לו כל חוקי הפיזיקה בתוך דבר אחד, הלהבה. אבל פה הוא מדגיש את הפן האסתטי, שזה פשוט כל כך יפה. וזה מביא אותנו בחזרה לחנוכיה. החנוכיה גם כולל את הלהבה, וגם כולל את הנרות, את השמנים, גם כולל את הקדושה האינהרנטית, ואיפה שאין לנו רשות להשתמש בהם, הקדושה האינהרנטית די מתקשר לנו לרעיונות של קאנט, שאין לו מסרים, יש לו פשוט יופי. ואתה יכול להסתכל על זה, ואתה יכול להפעיל את כוחות ויכולות של השכליות שלך, ולקבל תחושה אסתטית, בדיוק כמו שקאנט אמר. מצד שני, אנחנו יודעים שיש פרסומי ניסה, והם בהחלט מסמלים את ניצחון המכבים, ואת החזרת חנוכת הבית והחזרת המנורה בתוך בית המקדש, וזה כמו שאנחנו קוראים, על הניסים ועל התשועות. אז יש למנורת חנוכה שני הצדדים, כמו שהיו שתי גישות על ההבנות ושתי סטים של ברכות, גם יש את שתי הגישות האסתטיות. יש את הבנת השם. לא שתי גישות אסתטיות, אלא שתי גישות לקדוש ברוך הוא. מצד אחד, על ידי זה שאנחנו מבינים את הנס, אנחנו מבינים את השם, אנחנו רואים את יד השם בעולם שלנו, ואז אנחנו מודים על הניסים ועל הנפלאות. יש סמליות שאי אפשר להתעלם ממנו, לא רק שאי אפשר, אנחנו לא רוצים להתעלם מזה. זה חלק בלתי נפרד ורצויה. אנחנו ניגשים להשם על ידי הבנת השם, על ידי זה שרואים ביד השם בהיסטוריה. מצד שני, אנחנו יכולים לתפוס את השם על ידי הקדושה האינהרנטית בתוך הלהבות של הנרות. ואז מה שאני מנסה להגיד פה עם כל זה, שמצד אחד
אנחנו, כשאנחנו מדליקים את הנרות, אנחנו אומרים, הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם, אבל על הניסים ועל הנפלאות. אז קודם כל, על הניסים ועל הנפלאות. אנחנו מבינים את השם, אנחנו מבינים את יד השם, אנחנו מבינים את בורא עולם בעולם שלנו. מצד שני, אחרי כל ההיסטוריה וכל השירים שאנחנו שרים שמדגישים את ההיסטוריה ומדגישים את הנס, אנחנו יושבים בשקט חצי שעה ורק מסתכלים, לא מדברים, לא אוכלים, לא קוראים ספר, לא עושים שום דבר, מסתכלים על הנרות וכמה שאפשר ורק נהנים אסתטית, ועל ידי זה אנחנו מייצרים קשר עם הקדוש ברוך הוא במישור האסתטית. ועל ידי זה שאנחנו מביאים את עצמנו למצב האסתטי עם התקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יכולים להגיד כדי להודות לשמך על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. חג אורים שמח.